קוראים אלמוג, ואני הולך לשיר ולבצע כמה שירים שכתבתי בחודשים האחרונים. אני אחפור עד שעומר יעלה, זה לא היה בתכנון, אבל זה קורה. זהו, שירים שאני אצגים תקופה, לא יודע. פעם ראשונה בחיים שאני, לא יודע, שאנשים מנגנים איתי דברים שכתבתי, וזה דברים שלמדנו בבית ספר, וזה פשוט כיף ללמוד. נראה לי שזה תארת הפסטיבל, כל הפרמטה הזה, כאילו בסוף למדנו ואנחנו עושים את זה, כאילו, וזה מדהים.
I forgot. What is friendship? I forgot.